צריך תגיד לילד בבוקר, קום, משה, משה, כאילו הוא לא שומע. אתה שומע, עושה את עצמו ישן. לא, קום. אחרי שעה, קום. תראה יום שיש לו טיול, הם יוצאים לאוטובוס בשש, ובארבע וחצי בבוקר מהיר אותך. אבא! קרה ריבונו של עולם, חושך. מה עכשיו? יש לי טיול עוד שעה וחצי. איך ריבון נעל אבוק, תן לי לישון שוקע. מה אתה מיותי ארבע וחצי בבוקר? שלא יברח לי האוטובוס, תעזור לי אחין את התיק. יש לי שם בייגלה וביסלי ובמבה ובומבה, ואני חייב. איך קמת? טיול! שמתם לב שכשיש משהו, פתאום כולם מרנים, כולם חיים, כולכם היום והכל בסדר. שאיך שמגיע משהו של תורה, של יראת שמיים, גמור אחי, מת. אני אומר לך, אני לא מסוגל. אז הוא בא לך עוד מעט לשים לו שקל, רק לעזור לו, מסכן, המצב שלו ממש קשה. גמור, מת. מה קרה? כי יראי חכמים ימותו. איזשהו מה קרה? רבותיי, ליצר רע יש הרבה ברן, הרבה אש. הרבה אש להבעיר אותך. אבל כשמגיע יצר הטוב, כולם נרדמים, כולם עייפים. אח שלי, אתה בא שבועות? מה שבועות? בוא, שנה רבה. מה, שנה רבה, מה זה? יושבים כל הלילה. כל הלילה? אתה יודע איזה עייף אני? תראה ברחובות חופשי, לילה לבן. מה, אתה לא הולך לישון? מה, אתה גנוב? מה, אתה תינוק? מה זה? ככה אני עובר את זה. כשמגיעים לבית הכנסת, הרב, אני אשב חצי שעה, אולי אני אבוא בשחרית, תתפלל שתראו אותו במנחה. מה העניינים איתך? תגיד, אני לא מצליח להבין, מה קורה לך? הבעיה היא אחת, על מה יש לך ערך ועל מה אין לך ערך. דבר שיש לך בשבילו ערך, אתה תיתן עליו את החיים שלך. ועל זה אומר הרב, אם תבקשי נקה כסף וכמטמונים תחפשנה, את מי? את היראת שמיים, את אהבת השם, את המצוות, אז תבין יראת השם. דווקא כשתחפש את התורה כמו שאתה מחפש כסף. ובשביל כסף, רבותיי, ברוך השם, כולם עירניים, וכולם קמים לחיים וטובים ולשלום, ורצים לעבודה, הוא יכול לקום בארבע בבוקר לקו שלו. תן לו חופש ותגיד לו בוא לנץ. מה, אתה השתגעת בשש? ואתה קם כולם בארבע לעבודה. לא, לא, אחי חופש, מה אתה, תן לי שון. למה? יש להם מישהו תשובה לשאלה הזאת. אין לזה תשובה, זה פשוט לא מוערך. מה, אפשר להתפלל גם מנחה שתיים, כבוד הרב? ערבית שלוש. אפשר בכיפור לעשות את כל התפילות של כל השנה, מכה אחת. ולסגור את זה, לא? תגובת שרשרת.